של השאלות שהופיעו במשדר שלנו. אבל עוד לפני שנתחיל עם השאלה הראשונה, נרענן מעט את הזיכרון שלנו עם חזרה קצרה. קדימה, נתחיל. אוקיי, חבר'ה, אז כמו שאמרנו, מספרים מרוכבים היום, וזאת כמובן לא הפתעה עבורכם. אנחנו נתחיל באיזושהי חזרה ממש ממש קצרה. פה אני בעצם מציג לכם בסך הכל נוסחה שמופיעה אצלכם בדף הנוסחאות של בחינות הבגרות. שימו לב, אנחנו עוד רגע נרשום את הנוסחה הזאת בצורה מאוד מסודרת. כאן בעצם אני מראה לכם מה זה הצגה טריגונומטרית של מספר מרוכב. אני לא חושב שיש לכם כרגע איזושהי בעיה בעניין הזה. אני מציע להתמקד בשקף הזה כאשר אתם תקבלו אותו בתוך הקבוצות ולהדגיש לו קצת יותר זמן ממה שהראיתי כאן, כי אני ארצה לעבור לדברים שאני באמת חושב שאולי קצת שכחתם ועליהם אני ארצה להשקיע את הזמן שלנו כאן באולפן. אז נתחיל בכמה דברים. אפשר לראות מיד שכאשר מחברים או מחסרים מספרים מרוכבים, אז אין פה איזה יתרון מאוד מאוד מיוחד בהצגה טריגונומטרית, אבל כן מאוד מאוד חשוב לזכור את נושא כפל והחילוק. כאשר מכפילים שני מספרים מרוכבים, אוקיי? את הנורמות של המספרים, אנחנו פה סימנו אותם ברדיוסים כמובן, אנחנו נכפיל, ואת הארגומנטים, זאת אומרת את הזוויות, אנחנו נחבר. את הארגומנטים אנחנו נחבר, אוקיי? במקרה אחר, כאשר אנחנו דווקא רוצים לחלק, כאשר אנחנו רוצים לחלק שני מספרים מרוכבים, במצב כזה אנחנו מחלקים את הרדיוסים, את הנורמות, ומחסרים את הארגומנטים. אגב, שימו לב, אני משתמש במושג הארגומנט, כי באחד מבחינות הבגרות, במקום להגיד זווית או סיבוב, הוזכר מושג הארגומנט. ואם תלמיד לא ידע מה זה ארגומנט, אז הוא בעצם לא הבין את כוונת השאלה. עוד דבר קטן שאני רוצה להגיד לכם משהו, בנושא של כיס, לכיס יש את המספר הנוטרלי שלו. מה הכוונה? זאת אומרת, אם אני אוסיף לתטא מספר שלם של פעמים 360 מעלות או 2 פאי, ערך הכיס לא ישתנה, מכיוון שהמחזור הן של פונקציית הסינוס והן של פונקציית הקוסינוס היא 360 מעלות. אני כרגע לא אשקיע זמן בלהסביר מדוע זה נכון, נסתפק רק בעובדה, בציון העובדה, ונזכור את זה שתוספת של 360 מעלות, או למעשה גם חיסור של 360 מעלות, מארגומנט לא תשנה את ערך הכיס. עוד רגע נגיע למקומות שאני ארצה, נקרא לזה, להתעכב עליהם קצת יותר. דבר ראשון חשוב לי להגיד, פה מופיעה לכם נוסחה לפתרון משוואה מרוכבת מהסוג הפשוט ביותר, אוקיי? אבל מה? שימו לב למשהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו פותרים כאן את המשוואה המרוכבת, אבל הרישום כאן הוא ללא כיס. בדף הנוסחאות של בחינות הבגרות, הכיס לא מוזכר. כיס זה כמובן קיצור של קוסינוס ארגומנט ועוד I סינוס ארגומנט. עוד רגע נתחיל ממש ממש להתעכב. אוקיי. על השקף הזה אני קצת אתעכב יותר. שימו לב, כאן אנחנו בסך הכל פותרים איזושהי משוואה מרוכבת פשוטה. מהי צורת המשוואה? כאשר מספר מרוכב בחזקת n שווה למספר מרוכב אחר. אוקיי, מבחינתי זה יכול להיות z בחמישית שווה 3 כיס 40, לא משנה, אני סתם אכתוב לרגע משוואה לדוגמה, z ברביעית שווה נניח 81 כיס 30. לצורך העניין, זו אחד מהדוגמאות למשוואות האלה. הרבה פעמים כמובן, לפני שיהיה כתוב 81 כיס 30, זה מוצג בצורה אלגברית, אבל אם נרצה להשתמש בנוסחה, אנו נצטרך לעבור כמובן לצורה טריגונומטרית של ההשגה, להשגה קוטבית. עכשיו, שימו לב, כאן יש נוסחה מוכנה. מה שחשוב מאוד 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 במהלך בחינת בגרות, אתה לא הולך להוכיח את הנוסחה, אתה צריך לדעת להשתמש בה היטב, היטב, היטב. שימו לב לתפקיד של N ולתפקיד של K. התפקיד של N הוא בעצם, נקרא לזה רמת המשוואה, או מעלת המשוואה, נגיד Z בשישית, שווה מספר או z ברביעית, וה-k בעצם מייצג את מספר הפתרון. אנחנו צריכים לזכור שלכל משוואה כזאת,
מחזקת N יהיה N פתרונות. במשוואה או בנוסחת הפתרונות, אנו נציב את ערכי K החל מערך 0 עד ערך N מינוס 1. אם הייתם רוצים לשאול שאלה האם נכון להציב ערכים מ-1 עד N, זה לחלוטין נכון. למעשה אתם יכולים להתחיל עבור כל N טבעי, בתנאי שסך הכל תהיה סדרת ערכים עולה של ערכים טבעיים, של N ערכים בסך הכל. אבל מה מאוד מאוד חשוב? ועכשיו אני מתחיל ככה להתמקד בנקודה החשובה שאנחנו נשתמש בה לא מעט בשידור הזה. כל הפתרונות של המשוואה הזאת, כולם ימוקמו על איזשהו מעגל קנוני במישור של גאוס. זאת אומרת, אם רשומים לי כאן, אם רשומה לי משוואה, כן? משוואה מהסגנון הזה, אז הפתרונות שלהם לא איזשהו אוסף מקרי שמתקבל על איזושהי דיאגרמת פיזור במישור של גאוס, אוקיי? איזשהו אוסף מקרי. לא, אלא כל הפתרונות האלה ממוקמים על איזשהו מעגל קנוני. לא לבלבל, לא תמיד מעגל יחידה. מעגל יחידה יהיה כמובן אם אחד הפתרונות יושב על מעגל יחידה קנוני. אבל זה הכל תלוי כמובן ברדיוס של הפתרונות. ושימו לב, קל מאוד להוכיח, לא רק שהם כולם יושבים על... לא רק שהם כולם יושבים על מעגל קנוני, וכשאני אומר מעגל קנוני זה מעגל שמרכזו בראשית הצירים, אלא שהם גם מהווים סדרה הנדסית. בואו נשקיע 2-3 דקות כדי להבין מדוע סדרה הנדסית ולא משהו אחר. עכשיו תראו, בסך הכל מה שאנחנו עשינו כאן, אם אתם תראו פה, הביטוי שמופיע כאן למטה, תשימו לב, זה ביטוי לפתרון מסדר K. שימו לב, הביטוי שכרגע אני מסגרתי במסגרת אדומה הוא פתרון מסדר K. זה בסך הכל קיצור של הפתרון שמופיע לכם בדף הנוסחאות של בחינות הבגרות, אוקיי? רק שאנחנו רשמנו את זה באמצעות כיס. מה אנחנו רוצים להראות? שהמנה בין כל שני פתרונות עוקבים היא קבועה. אם אנחנו מצליחים להוכיח שמנה בין כל שני פתרונות עוקבים היא קבועה, אנחנו נוכיח בכך שסדרת הפתרונות של המשוואה המרוכבת הזאת היא למעשה סדרה הנדסית. זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, ברגע שאיך אני עושה את זה, אני לוקח את הפתרון מסדר K פלוס 1 שמופיע כאן. איך עשינו את זה? בסך הכל ביצענו איזושהי השמה בכל מקום, בעצם במקום אחד שהופיע K, כי אנחנו משתמשים בכיס, הצבנו K פלוס 1, ובעצם מה שממוסגר כרגע מלמעלה זה הפתרון ZK פלוס 1, מתחת מופיע פתרון ZK. עכשיו, על פי מה שראינו בהתחלה ואתם כבר ודאי מכירים, אנחנו מחלקים כאן שני מספרים מרוכבים. כאשר מחלקים שני מספרים מרוכבים, חברים, מה שקורה, את הנורמות המופיעות כאן אנו מחלקים, ומכיוון שלכל הפתרונות אותה נורמה, אז אנחנו מקבלים כמובן מקדם אחד, ואת הארגומנטים מחסרים. מכיוון שאני חושב שרמת האלגברה שלכם היא יותר ממספקת כדי לחסר שני שברים ממחנה משותף זהה שהוא N, אתם מיד תקבלו שבסך הכל הפרש, הארגומנט בין הפתרון ה-K פלוס 1 לפתרון K, הפרש ארגומנט יצא לכם בדיוק 2π חלקי N. אוקיי? הפרש ארגומנטים. ואז אתם מקבלים שהמנה היא בדיוק כיס של 2π חלקי N, או בייצוג באמצעות מעלות 360 חלקי N. עכשיו, מה חשוב? שבייצוג הזה K לא מופיע. זאת אומרת, הייצוג הזה הוא שווה לכיס 2π חלקי רמת המשוואה. זאת אומרת, לדוגמה, אם נניח פתרנו משוואה מסדר של Z בשישית שווה למספר מרוכב, אז נקבל כיס של 2π חלקי 6. זאת אומרת, כיס של שליש π, שהוא מספר קבוע
ולא תלוי בסדר הפתרון. זאת אומרת, חבר'ה, כדאי לזכור מראש, שפתרונות המשוואה המרוכבת מהסגנון הזה, הוא תמיד פתרונות היושבים על, במישור של גאוס, על איזשהו מעגל קנוני, ומהווים סדרה הנדסית. עוד תכונה מאוד מאוד חזקה, שאני חייב להודות שאני לא זוכר מתי בבחינת הבגרות, היינו חייבים את התכונה הזאת ממש. לאמיתו של דבר, היו מקרים שבהם יכולנו בעיקר גם בלי התכונה הזאת, אבל התכונה הזאת יכלה לעזור. אפשר גם לראות, למשל, שסכום כל הפתרונות של המשוואה תמיד יהיו שווים לאפס. איך אנחנו נוכל לוודא שבאמת הסכום שלהם שווה לאפס? נורא פשוט. בסך הכל בואו נזכר במשוואה של סכום n איברים של סדרה הנדסית, אוקיי? נזכר במשוואה סכום n איברים של סדרה הנדסית. אז חברים, כל מה שאני אעשה, אני בסך הכל אציב את הערכים בנוסחה. עכשיו, מכיוון שכבר הוכחנו קודם שערכו של Q זה הערך הזה, ואת הערך הזה אני צריך להציב כאן, שימו לב, אני מקווה שאני לא מבלבל אתכם, אני צריך להציב כאן את Q. עכשיו, אתם יודעים, כשמעלים כיס או מספר מרוכב בחזקת N, במקרה זה מדובר ברדיוס שהוא שווה ל-1, יש לכפול את הארגומנט ב-N. הנה, כאן זה רשום בצורה מאוד מסודרת. שימו לב, כאשר אני מעלה את זה בחזקת K, בחזקת N, אני אקבל כמובן תוצאה שהיא 360 חלקי N וכפול N. זאת אומרת, כיס של 360 מעלות. כיס 360 זה קוסינוס 360, שזה בעצם 1, ועוד I סינוס 360, שזה בעצם 0, ומקבלים תוצאה 1. עכשיו, כאן נחזור למונה של הנוסחה. כאן, כשנקבל כמובן 1 פחות 1, אז כמובן, כמובן, קפץ לי השקף, לא נורא, אז נקבל במונה ערך 0, ובעצם אם כך אנחנו יודעים כאן שני תכונות חשובות. בואו אני אחזור על התכונות. תכונה ראשונה, כאשר אנחנו פותרים משוואה כזאת, כל הפתרונות מהווים סדרה הנדסית המיוצגים במישור של גאוס, כולם נמצאים על מעגל יחידה. קנוני, מעגל, לא יחידה, סליחה, מעגל קנוני כמובן, וההפרש ארגומנט בין פתרון אחד לשני הוא כמובן הפרש קבוע, וסכום הפתרונות של כל הפתרונות הוא כמובן שווה לאפס. מאוד מאוד מומלץ לזכור תכונה זו. בואו אני אמשיך כאן, קצת אגביר את הקצב, כמה דברים משמעותיים. כאן בשקף הבא אתם רואים את תכונות הצמוד. חלק מהתכונות האלה הן מאוד מאוד חשובות, כמו למשל התכונה הבאה. שימו לב, אני אתמקד, אני לא אעבור על כל המצגת, כי על כל השקף, כי זה לצערי לוקח לי קצת זמן, אבל מאוד מאוד חשוב למשל, שאם Z שווה ל-R כיס תטא, Z גג, או הצמוד של Z, בהכרח יהיה שווה ל-R כיס מינוס תטא, אוקיי? מאוד מאוד חשוב. חבר'ה, במצגת המלווה אתם תראו הוכחה מאוד מאוד מסודרת לעניין הזה, אוקיי?